שלום לכולם, קוראים לי שון TGS, שזה בעצם אומר שון The Gamer Star, שבעצם אתם בטח תתרגלו לזה עוד מעט. ואני בעצם יוטיובר שרוצה להראות לכם הרבה דברים כיפים ומשחקים, למשל המשחק הזה שקוראים לו רובלוקס. אני אסביר לכם על כולם, ואני אראה לכם משחקים כיפים שאתם בטח תאהבו. ואני כאן בשביל להראות לכם הרבה משחקים וישנים וחדשים בשביל שאתם תאהבו. אז שנתחיל. כי עוד שעה המשחק מתחיל, ועוד 3, 2, 1, בום. אוקיי, במשחק הזה בעצם אנחנו צריכים לחתוך כמה שיותר עצים. אז בואו נעשה את זה. קדימה, אקס. קדימה. בעצם אנחנו צריכים לחתוך יותר עצים מהקבוצה האחרת, ובעצם כרגע חתכנו עץ אחד, וקדימה. אתם יכולים לראות כבר את העצים של הקבוצה האחרת, האדומה, ובעצם המשחקים שאני משחק הם משחקים כיפים. אני משחק כמה מחשבים, ואני מתנצל מאוד אם אתם לא יכולים לשמוע אותי. אני אנסה לדבר הכי חזק שאני יכול, ואני מקווה מאוד שאתם תהנו מהסרטון, כמובן, כי באמת זה מה שחשוב לי. אני רוצה שאתם תהנו מהסרטון הזה ותאהבו אותו. וקבוצה אדומה ניצחה, ברור שהיא ניצחה, כאילו, תראו כמה עצים ניצחו. צריכים לעבוד בעובדת צבע שהנצח הזה. טוב, אבל יצאתי הייתה רק טעימה. אני בעצם משחק הרבה משחקים, ואני אשמח להראות לכם את כולם. בעצם זה היה רק סרטון היכרות, ואני אראתי לכם מי אני ומה אני. ובעצם כל פעם אני אבחר עולם אחר, ובעצם זה ההתחלה. זה ההתחלה של כל הדברים שלי. אז בואו נראה איך זה ילך. אז ביי!